יצאנו למסע של 14 חודשים סביב העולם, 4 יבשות, 12 מדינות, 24/7 ביחד, כל המשפחה, זה קשוח. ואני זוכרת את הרגע הזה שאנחנו נועלים את הדלת של הבית ומשאירים מאחור את כל המוכר והידוע ויוצאים אל עבר המסע, אל הלא נודע. כשאתה יוצא למסע, קורה משהו פרדוקסלי. אתה מתרחק כדי להתקרב. להתקרב לעצמך ולהעריך את מה שיש לך. אז אחרי פסגות וההתרגשויות והאדרנלין של הערים הגבוהים, אנחנו יורדים לנוח בעמקים. וכאן גילינו את הקסם שטמון בפשוט להיות. בעצם אנחנו עכשיו מוכנים להתמסר למסע, שמה זה אומר מסע? מסע אתה חוזר אחרת. ושם למדתי שיעור מאוד גדול של הפשטות. כשמתנתקים מהחומר, זה מאפשר לנשמה להתרומם. אנחנו לא מצפים שאתם תצאו עכשיו למסע של שנה סביב עולם, אבל כל אחד בתקווה שיקח צידה לדרך למסע אחר שהוא יכול לעשות. זה רק דורש יציאה מאזור הנוחות. ההרצאה הייתה מעוררת השראה. לא יכלתי להפסיק אפילו לרגע להפנות את הקשב למשהו אחר. להתרחק בשביל להתקרב מאוד מאוד תפס אותי. המסר המרכזי שאני לקחתי מההרצאה זה שהיציאה מאזור הנוחות היא מאוד חשובה. זה באמת שיעור לכל החיים.